חשבתם פעם למה אנחנו משחקים בסביבון בחג חנוכה? מסופר כאשר מלכות יוון גזרה שלא ילמדו תורה. ויושבים התלמידים בסתר ולומדים תורה. ברגע שהיה מגיע נציג יווני, רוצה לבדוק מה עושים הילדים בזמן הזה, היו הילדים לוקחים את המגילות, מכניסים אותם לתוך חיקם ומוציאים סביבונים. משחקים בסביבון, הנציג היווני היה רושם, משחק תרבותי. ועוזב את המקום. ברגע שהיה עוזב, היו מוצאים שוב פעם את המגילות, יושבים וממשיכים עם התורה. סיבה נוספת שבגללה אנחנו משחקים בסביבון, משום שהסביבון יש בו דבר מאוד מוזר. מצד אחד מסובבים אותו קצת מלמעלה, אבל אז הוא ממשיך להסתובב הרבה זמן, ודווקא מלמטה. אותו דבר כך היה גם בחג חנוכה, כאשר קומץ של מכבים, יהודה ואחיו, יצאו להילחם נגד האימפריה הגדולה ביותר של אז, מלכות יוון. הסיכוי לניצחון היה אפסי, אבל כשמסובבים דברים מלמעלה, גם אם מסובבים אותו קצת מאוד, קומץ של לוחמים, אם יש להם את עשייתה דשמיה, אם אלוקים מלווה אותם בשדה הקרב, הרי שהם מצליחים. זהו למעשה משחק הסביבון.